כשמודיעים לך שאתה הובחנת עם סרטן הרמונית, זה בדרך כלל מצב שבו אתה נכנס לפחד ולבלבול, וחשוב מאוד להדגיש עכשיו, בשלב הראשון, שמדובר בדרך כלל במצב שאתה תתרפא ממנו ושאתה תהיה בסדר. ברוב המקרים יציעו לך דבר ראשון ניתוח כריתה רדיקלית. חשוב מאוד להדגיש בשלב הזה שיש עוד אופציות טיפוליות נוספות שהן לא פחות יעילות מאשר ניתוח. אחת האופציות זה הקרנות, ואופציה נוספת למצבים מיוחדים זה שאתה בכלל לא צריך טיפול, אתה יכול בסך הכל להיכנס למעקב אקטיבי עם בדיקות פעם בשלושה חודשים ולראות שהמחלה נשארת ולא מתפשטת. בראש ובראשונה חשוב להבין שבמידה ואתה הולך לניתוח כריתה רדיקלית של ההרמונית, יש סכנה שלאחר הניתוח אתה לא תשלוט על השתן, אתה תדלוף, וזה גם עלול להיות בעיה ארוכת טווח. בעיה נוספת זה בעיה של אין-אונות. הרבה מטופלים, לאחר שהם מסיימים את הניתוח, נכנסים למצב זה, ולא תמיד המצב הזה מסתדר. המסר החשוב הוא שכשאתה מובחן עם המחלה הזאת, כמו רבים אחרים, אתה בסך הכל תצא מזה, אתה תהיה בסדר, וכאן מאוד מאוד חשוב הבחירה הנכונה איזה טיפול ללכת, ולכן אני ממליץ לך תמיד להתייעץ עם אונקולוג, שייתן לך את האופציות השונות ויכוון אותך לאיזה טיפול הכי טוב שתקבל.